נתחיל בכלל, הסרט הזה נקרא שומרי גן עדן, באנגלית Keepers of Eden, ובעצם הוא התלבש לי ככה, מה שנקרא, כמו כפפה ליד שלי. באותו זמן, עוד לא חשבתי שאני אעסוק בקולנוע דוקומנטרי, טיילתי בספרד, בדרך שנקראת קמינו דה סנטיאגו, זה דרך של צליינים, לאורך 800 קילומטר בצפון ספרד, ופגשתי בחור נורא נורא מיוחד שנקרא לאנדרו, שהוא במקרה הזה שינה את חיי. הבחור הזה בחור ספרדי, ונשארנו בקשר מאוד מאוד טוב. שנה וחצי אחרי זה ביקרתי אותו, אני כבר הייתי במקום אחר, כבר הייתי בניו יורק, וביקרתי אותו אצלו, והוא חזר בדיוק מאקוודור, בביקור באותו אזור שנקרא יסוני, זה האזור שהוא הכי עשיר בעולם מבחינה ביולוגית. אסביר לכם מה זה אומר השפע הזה. זה אומר שבערך בחמישה דונם של יער גשם כזה ביסוני, יש יותר מינים של צמחים ועצים ובעלי חיים מאשר בכל צפון אמריקה ביחד. בחמישה דונם. קנדה וארצות הברית ביחד. כולה בחמישה דונם כזה. והוא הגיע לשם מכיוון שהוא הוזמן על ידי נציגים אקולוגיים באקוודור כדי להפעיל לחץ על הממשלה הספרדית שחברת הנפט הלאומית שלה, רפסול, קודחת באותו אזור. והם הזמינו אנשים, מורים, הוא היה מורה, הזמינו מורים מכל מיני מדינות כדי להראות להם במה מדובר ולהפעיל ככה לחץ על הציבור במדינה שלהם. והוא הגיע לשם ומאוד מאוד הזדעזע ושלח לי כמה תמונות והראה לי את הרשמים שלו מהמסע הזה. ואני אמרתי לו, אתה יודע מה, חייבים לעשות משהו? הוא אמר, אוקיי, בוא נעשה סרט. אמרתי, בסדר, נשמע מעניין. אותו זמן לא ידעתי לעשות סרטים, הוא בטח שלא ידע לעשות סרטים. ואמרנו שאנחנו, יאללה, הולכים על זה. והגעתי לארצות הברית, ואתם יודעים, יש הרבה אנשים שעושים קורסים בשביל האוניברסיטה, נכון? אני עשיתי את האוניברסיטה בשביל הפרויקט הזה. הלכתי ללמוד בשביל הפרויקט הזה. וכשהגעתי, הגעתי ככה עם אש בעיניים, והמורים שלי נורא נורא התרשמו מזה, כי באתי עם רעיון נורא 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 מגובש, שוב, על שבט של אינדיאנים באמזונס, באזור העשיר ביותר בעולם מבחינה ביולוגית, שנאבק מול חברות נפט, תאגידי נפט. והם נורא נדלקו על זה. במקרה, באותו זמן, המורה שלי, אפילו בלי שאני ידע, עוד לפני שהצגתי את הפרויקט הזה, הביאה ספר לכיתה. חבל שאני אותו פה, כי נתתי אותו למישהו, והוא לא החזיר לי אותו. הספר הזה נקרא Confessions of an Economic Hitman. מישהו אולי שמע עליו? לא. אז הספר הזה, כתב אותו כלכלן אמריקאי, שמספר איך אמריקה מגיעה בעזרת כל מיני חברות בת של הממשלה, לאזורים של עולם שלישי, שיש בהם אוצרות טבע מאוד מאוד גדולים, ובעצם בונה להם כל מיני פרויקטים שהם באמת לא ממש צריכים, כדי להכניס אותם לחוב בינלאומי, להכניס אותם לחוב לאומי, וככה להוציא מהם את האוצרות טבע שלהם יחסית בזול. והוא מספר באופן אישי מה שקרה לו באקוודור. הם בנו, הוא היה אחראי על זה שהם יבנו סכר שלא צריך אותו בכלל באקוודור, וזה הכניס אותם לתוך איזשהו גירעון מאוד גדול, והגירעון הזה לא נגמר אף פעם, כך שהם חייבים כל הזמן להמשיך את הייצוא נפט שלהם לאמריקה. כל הנפט של אקוודור מגיע לאמריקה. במקרה, שני הדברים האלה הגיעו ביחד. המורה שלי עם הספר הזה, ואני עם הפרויקט הזה, והיא תמכה בי בצורה בלתי רגילה. השיגה לי גם איזושהי מלגה קטנה, ומאוד מאוד עזרה לי אחרי זה באיך לערוך את החומר ומה לעשות איתו. עשיתי בהתחלה תחקיר מאוד מאוד ארוך, גיליתי שיש ארגון לשבט הזה ושיש שם נשות השבט, הם החליטו שהגברים לא מספיק אחראים בשביל לנהל את העניינים שלהם, והם לוקחו את העניינים שלהם לידיים, והם עשו ארגון נפרד משלהם. לתם הגברים היו מושחתים, והם עושות ארגון משלהם שיתמוך בחינוך של הילדים ויתנגד לחברות נפט. עם הזמן גם למדתי שהארגון הזה הפך להיות מושחת, אבל זה כבר עניין אחר. ואז הגעתי לשם. הגעתי לשם ממש על הבאב הלאה, בלי לדעת כמעט שום דבר. במקרה היה שם עוד איזה בחור ספרדי, שגם דרך האינטרנט, דרך הבחור הספרדי, החבר שלי, הגעתי אליו, ויצרנו איזה משטאפ, עם עוד איזה בחור אמריקאי נוסף, שאמרתי לו, הוא קצת מנגן בגיטרה, אמרתי לו, אתה תהיה הסאונדמן, נתתי לו את המקל, יאללה, תחזיק. וככה יצרנו שלושתנו, בעצם להתחלת הדרך. התחלת הדרך הייתה התאספות של השבט, של הווארני,
באיזה מקום שנקרא אומנה פארה, אתם תראו אותו בסרט, עוד כמה רגעים, והיינו אומרים להגיע לשם. ואני מגיע לנקודת מפגש של הווארני, שזה בעיר שנקראת, עוד רגע נזכור את השם שלה, ואנחנו שואלים אותם, אוקיי, אז מתי זה אמור להיות? מתי אמור להיות האירוע הזה? אז אומרים לי, כשכולם יגיעו. אז אני אומר, אוקיי, אז מתי כולם יגיעו? איזה שאלה מטומטם אתה שואל? כולם יגיעו, שכולם יגיעו. אף אחד לא יודע מתי הם יגיעו. הם הולכים, הם נוסעים בקנויים, הם הולכים ברגל, הם יגיעו, מתי שהם יגיעו, אנחנו נעשה את זה. ככה זה עובד שם. זה זמן ווארני, זה כשכולם מגיעים, אז כולם מגיעים, ולא יודעים מתי זה יקרה. גם מה זה ווארני בערבית? לא. אחורי. אחורי? אוקיי. הווארני בווארנית, כן? שזה שפה שרק 2,000 איש מדברים, זה וואו, זה איש אחד. ווארני זה האנשים. עכשיו, אני צריכתי ללמוד ווארנית, כן? בערך 5-6 מילים, עם 6 מילים האלה צריך לעשות נאומים, חבל לך על הזמן. מילה הראשונה חשובה בווארני זה וואפוני. וואפוני. וואפוני זה כמו סבבה. אתה אומר, וואפוני זה מעולה, אתה אני מבסוט, הכל טוב, בא לי, כאילו זה יכול להביא כל משב רוח חיובי, אוקיי? מילה שנייה חשובה מאוד זה דורני ביי. דורני ביי זה אומר כמו אבות אבותינו. זאת אומרת, נגיד אני הולך לטפס על עץ, אז אני מטפס עליו דורני ביי, כן? אני הולך עם בלי בגדים, אז אני הולך דורני ביי, כן? הולכים בלי בגדים, כן? אני הולך דורני ביי. יש להם מין חוט כזה שהם קושרים פה, הגברים, שמים עליו את ה... תסלחו לי, שמים עליו את האיבר מין שלהם, ובשבילם זה כמו תחתונים, זה נוח להם ללכת לרוץ לצוד ככה, וככה הם מסתובבים. אז דורני ביי, כל דבר שהוא מדליקים אש, דורני ביי. כל מה שקשור כאילו למשהו מסורתי כזה, זה דורני ביי. עם שתי מילים האלה אתה יכול... שיחות לתוך הלילה, תאמין לי. עכשיו, יש עוד איזו מילה מאוד חשובה, נני. נני זה הרבה. עכשיו, הם לא יודעים לספור יותר מ5, אוקיי? זה המקסימום, 5, כי זה 5 אצבעות. אז מה שיותר מ5 זה נני, שזה הרבה, אוקיי? שזה אומר כמה אנשים אנחנו פה, אנחנו יכולים לראות את כולם פה, אנחנו נני אנשים, אוקיי? אבל אם כמה עצים ביער, זה נני נני. זה נני נני, זה לא סתם נני. עכשיו, למשל, שאלתי אותם, תגידו, כמה מרחק מהכפר שלכם לעיר הגדולה? אז הם עושים לי 500. אבל זה לא 500 קילומטר, על מה אתה מדבר בכלל? זה היה איזה 40 קילומטר, איפה אתה? אחרי זה אני שואל אותו, תגיד, כמה שוקל החזיר הזה שצדת עכשיו? עושה לי גם כן 500. לא הבנתי, מה הקטע הזה עם ה-500? אחרי כמה זמן התחלתי להבין שה-500, הם מתרגמים את זה לנני נני. זאת אומרת, כל משהו נני נני זה 500 אצלם. אז הם עלו על איזה מספר והחליטו, אנחנו נשארים איתו.